שלום, כאן שרית פאר, אחות מוסמכת, יועצת הנקה והיועצת המקצועית של סובינקס. לרגל ההשקה של סובינקס בסופר פארם, אני כאן עם האתגר שלכם. נמצאים איתי שתי בקבוקים שהולכים להיות משוקים בסופר פארם. אחד נקרא סובינקס 00, השני נקרא סובינקס SX Pro. 00 נקרא בגלל שהוא אפס בלבול פטמות ואפס גזים, שזה בעצם שתי החששות הכי גדולות גדולים של אמא שעכשיו ילדה והיא מניקה והיא נורא נורא מפחדת לשלב בקבוק כדי שהתינוק לא יהיה לו בלבול תמות, שהוא יסרב לקחת השעת, שהוא כבר לא ינק יעיל. מה שעשו בסובינקס, הם בעצם פיתחו פטמה שמדמה כמה שיותר את הפטמה של האמא. אם מבחינת המרקם, המרקם הוא מרקם מט שמאוד מאוד מדמה אור. אם מבחינת צבע, אם מבחינת צורה, אוקיי? הפטמה היא מאורכת, כמו פטמה של אמא, שנמשכת בתוך הפה של התינוק בזמן היניקה. הפטמה היא כלפי מעלה, שימו לב, היא מראש מובנית כשהיא בזווית כלפי מעלה, וזה גם הצורה שצריך להדריך את האמא. כשאת נותנת לתינוק לאכול, הפטמה כלפי מעלה, כלפי העיניים, ולא להתבלבל ולשים את הפטמה ככה, כי אז זה לוחץ לו על הלשון, והוא לא יכול לאכול כמו שצריך. אז פטמה כלפי מעלה, אוקיי? וזה גם מה שמאפשר בעצם הזווית הזאת, שהחלק שנמצא אצל התינוק בפה תמיד יהיה מלא בחלב, וזה גם מונע את הגזים. הפטמה הזאת מגיעה בשלושה גדלים. היא מגיעה ב-A, שזה עבור אמא מניקה, אוקיי? שהתינוק שלה נולד עד גיל 3 חודשים בערך. המיוחד בפטמה הזאת זה שפה יש לה פס במקום חור. כל הפטמות מגיעות עם חור, תהפכו את הבקבוק, הוא זורם מבלי שהתינוק בעצם עשה איזשהו משהו בשביל זה. כשיש פס, בעצם הלחץ של החלב סוגר אותו. התינוק עם הלחץ שהוא מייצר בפה, פותח את החור ובעצם את הפס הזה, ובעצם מאפשר זרימה של חלב לתוך הפה. בהתאם ללחץ שהתינוק מייצר, ככה הזרימה תהיה. הוא ייצר לחץ מאוד חזק, הוא יקבל זרימה חזקה. הוא ייצר לחץ חלש, הוא יקבל זרימה שהיא חלשה. הוא יפסיק כדי לנשום רגע, הבקבוק גם יפסיק ולא ימשיך להזרים לו חלב. זאת אומרת שהבקבוק הוא אינטראקטיבי עם התינוק. וזה בעצם הפטנט גם של סובינקס. אז אמרנו שזה מגיע בשלושה גדלים, A לאמא שהיא מניקה עד בערך גיל 3 חודשים, S זה אין כבר פס, יש חור, זה בערך מגיל 3-4 חודשים עד גיל חצי שנה, ומגיל חצי שנה יש פטמה שנקראת M, שזה כבר לשילוב מוצקים, אפשר לתת גם מים דרכו. אז זה הדבר הראשון בעצם עם החשש הגדול של בלבול פטמות לתינוק יונק. אז אם האמא מניקה, זה נותן מענה על החשש הזה. החשש השני בעצם מדבר על הגזים הנוראים שכולם מפחדים מהם כשהתינוק נולד, כולם שומעים על הגזים ועל הכאבים. הבקבוק הזה בא לתת מענה. הבקבוק הזה בנוי מבעצם שילד, משכבה חיצונית שהיא קשיחה. שימו לב, יש לו תחתית שהיא נפתחת, ויש בה חורים כדי שבטעות לא ישימו בתוך החלק הפלסטיק הקשה את החלב. התחתית שמתפרקת גם מאפשרת לשים את הבקבוק בתוך כוס עם מים חמים, לחמם את החלב והם, והמים החמים נכנסים בין החלק הקשיח, לבין שקית הסיליקון שיושבת בפנים. שקית סיליקון שהיא רב פעמית, שהיא ניתנת לשטיפה, זה מה הם נכנסים פה בין לבין ומחממים את החלב בצורה שווה, טובה ומהירה. אני אפתח את החלק הזה. שקית הסיליקון באה בצורה של קד, אוקיי? הרעיון הוא כזה, התינוק יונק ותוך כדי שהוא יונק בעצם השקית הולכת ומתכווצת עד שהיא משתקמקת לגמרי. ובכך היא מונעת חזרה של אוויר לתוך החלב שנמצא בתוך הבקבוק או בתוך השקית לצורך העניין, ומורידה את כל העניין של גזים מאוויר שנכנס לתוך החלב. יש גזים אחרים שקשורים להתפתחות המעי, זה לא קשור לזה. יש תינוקות שמאוד מאוד סובלים מגזים ומאוויר בעצם בתוך מערכת העיכול, בגלל אוויר שנכנס תוך כדי אכילה לתוך החלב, מתערבב יחד איתו, ואז הם בולים הרבה אוויר עם החלב. זה מאוד מאוד קל לניקוי, כמו שאתם רואים, הנה השילד, החלק החיצוני, אוקיי? עם המכסה שלו,
וכדי לא להתבלבל, אתם רואים המכסה, ובעצם יש לו חורים. אז כדי להרכיב את זה חזרה, מה שאנחנו עושים, זה לוקחים את הקד חלב, מצ'קמקים, מכניסים לתוך החור, באים מלמטה, שתי אצבעות, תופסים, מושכים, וזה מתיישב במקום. אוקיי? אז זה זירו זירו, הבקבוק האולטימטיבי לאישה מניקה, בשלב הראשון, שהתינוק יונק ואנחנו רוצים לשלב בקבוק, לא רוצים שהוא יתבלבל, ותינוקות, וזה מונע גזים, או אם באה מישהי ואומרת, תינוק שלי סובל מגזים נוראים, אני צריכה בקבוק שייתן מענה, זירו זירו. סאבינקס SX Pro, מעבר לזה שהוא יפה, הוא כמובן מגיע בכמה צבעים, אבל הוא פאשן, סובינקס ידועים בפאשן שלהם, שהם מאוד מאוד יפים. אז בסובינקס החליטו שהם לא מבטאים על בריאות, בזה שהם עושים בקבוקים יפים, והם הלכו ופיתחו פתמה עם רופאי שיניים ואורתודנטים, יש גם מוצצים שהם פיתחו. הרעיון הוא כזה, מאוד דומה לסובינקס זירו זירו, הם לקחו את הפתמה והם שיתחו אותה, הם הגמישו אותה מבחינת המרקם, גם עשו אותו מרקם של מט, שמו פה שסתום לשחרור לחץ בשביל להוריד את האוויר מהבקבוק, ובככה כמה שיותר למנוע גזים מכניסה של אוויר לתוך האוכל. כמובן שזה לא ברמה של סובינקס זירו זירו, זאת אומרת שאם יש ילד שמדברים שהוא סובל המון המון מגזים, זה הבקבוק, ואם הוא לא ינק אפשר להתחיל עם פתמה S ולא A, למרות שלדעתי כל תינוק שהוא רק נולד, אם הוא באמת בחודש הראשון, פתמה A תעשה לו רק טוב, ולא תשפוך לו את האוכל, אוקיי? אלא תיתן לו בקצב שלו לאכול, בקצב שהוא רגוע יחסית. תינוק שלא ינק ולא סובל מגזים, זה הבקבוק עבורו, סובינקס, SX Pro, גם יפה, גם בריאותי, ועוד דבר שהם עשו, הם עשו את הפתמה שווה, ככה שהתינוק יכול גם באיזשהו שלב לתפוס את הבקבוק בידיים שלו ולהכניס לפה, לא משנה באיזה כיוון, הוא תמיד מצליח. אז שיהיה לכם הרבה בהצלחה באתגר, וביי.